אל בית המחסה של האדון פייגין בלונדון מגיעים כל יום כל הילדים היתומים של האזור, העניים והרעבים ביותר, נשלחים על ידו בכל יום לכס את עשירי העיר, ובתמורה לשלל שהם מביאים, הוא נותן להם מיטה לישון בה ואוכל חם. אותם ילדים גדלים ומצווים בדמותו, וביניהם גם ננסי טובת הלב, אשר מנהלת מערכת יחסים עם ביל סייקס, פושר ממולח בעל שנות ניסיון רבות בתחום. זוכרים? הוא מכייס עוד מאה שהיה ילד, שאל מול אהבתה העזה של ננסי משיב באלימות מילולית ופיזית. הפעם, פילמה ממש הגזים והקעה את ננסי מול ילדי בית המחסה. על אף שננסי יודעת שהמשטרה מחפשת אותו, היא לא מוכנה להסגיר אותו, לא מוכנה לבגוד באמונו גם כאשר הוא מתייחס אליה באופן כל כך רע ומשפיל. ננסי המסכנה אוהבת אותו עד כלות ומוכנה לשאת הכל למען אהבתו. אם יש לו צורך, בי מתוך המחזמר אוליבר, בביצוע שחר פן בלי!